מה העניינים גל? הכל טוב, מה נשמע? הכל בסדר? הכל בסדר. מה באת לעשות פה היום? צניחה חופשית. נראה לי שזה המקום המדויק. תגידי, כן, מה? לכבוד מה את עושה את זה? לכבוד יום הולדת 18. מולדת, מזל טוב, כאילו צבא ועניינים. כן, עוד מעט, חצי שנה. תשתתף בצערך. תודה. תגידי, כן. את מוכנה? כן. כן? מה שאחרון להגיד לפני שאנחנו זורקים אותך מטוס? ההתרגשות תגיע, אני מאמינה, לפני הזריקה, אבל בסדר. טוב, יאללה, אנחנו כמה דקות במטוס, נתראה במטוס. תודה. מה קורה? מה קורה? איך היה? תראי, מה הוביל המדריך? טוב, נהנית? מה? נהנית? אני נהניתי, אני בקושי שומעת אותך, אבל על הכיפה. בסדר. טוב מותק, תודה רבה, נדב, מדריך הטנדל שלך. אני תומר, הייתי הצלם שלך. תודה רבה ששחקת אותנו בסקייקאפ, שתראה בפעם הבאה.